יפה, אלת היופי. אוקיי, מאוד מאוד יפה, תמיד מדברים על יופייה. מי שמכיר את הציור שלה עם שיער ארוך ארוך כזה יוצאת מהמים, אז מולדת בעצם. האדם שלנו. אז קוראים לזה שיערות ונוס בגרמנית, קוראים לזה שיערות הגברת. הגברת היא לרוב מריה, אימא של ישו. עכשיו, בעברית אמרו, נקרא לזה שיערות ונוס. מה לנו ולמיתולוגיה היוונית? שיערות הגברת?